הוצאתי עכשיו מדוזה חיה מהים, והולך לדפוק להם בראש. מילים פשוטות. שריח מסע. I am stupid. איך? I am stupid. I am... stupid. לא יודע איך לשאול משהו. זה אומר אני חכם. מה קורה פה? ספרי זזה. אחי, לא. זה בגלל שאנחנו מתחילים ללמוד, אז כאב ראש קצת כאלה. חורחות, כן. אין מה לעשות. זה אומר על present simple. זה עובד... תגידי, זה מה זה? זהו וינדוס מאוד משוכלל, אבל... If you were a floor, I'd wanna be the rug. And if you were a kiss, I know I'd be a hug. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you, will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. של מי הרעיון המטומטם הזה? שלי! תראה איזה כאב ראש, תסתכל, כמה דם. מאוד מפחיד היום ללכת לספריות האלה. טירוף. אבל... זה לא מצחיק. אידיוט. יאללה חבר'ה, בואו, תתקרבו, בואו לכאן. יפה חבר'ה, אתם מוכנים לקרב הוגן? כן. מצד ימין יש לנו את הקיפוד, מצד שמאל יש לנו את הנשר האדום. חבר'ה, קרב הוגן. Don't be a chicken, let's rumble. אתה לא סופר אותו, הבנת? תכנס בו. חבר'ה, זה מטורף, אתה מבין? כן. תן לו, שמאליות. אנחנו יכולים לעשות את זה. הבנת? תראה לה מאיפה הדג משתין. תן לו, איך לו, בדיוק כך. הצד שלי ינצח את הצד שלך, הבנת? ראונד 2, גו! לא לצאת מהתרה. בוא. 1, 2,
3, 4, יפה, יפה. ישר, בלי לחשוב פעמיים, תן לו את זה. תן לו, שמאליות. אנחנו יכולים לעשות את זה, אחי. לא רואים אתכם ממטר. בוא! יאללה, חבר'ה, אני רוצה קרב הוגן. יופי. לא מכות, תן לי תחת החגורה. ברייק. הנשר האדום מבין, קדימה. תן לו, תראה לו ממה אתה עשוי, תן לו! תזיין אותו! אני רוצה קרב מוות פה! זה הראונד האחרון שלנו. כפות. המנצח הוא הכיפות! כל הכבוד! אלוף! משהו קליק, שמעתי, בוא. עוד אחד, לא עברנו, צריך לעבור, סיבוב. 1, 2, 3. חבר'ה, סניף את זה. קפיצת חמור 2. 1, 3. קפיצת חמור 2. 1. יאללה! אין מגן בצים? אתה מוכן? אני בא לקפוץ. עוד קצת. לא, מה זה משהו בלו? זו נראה אותה. רגע, אני רוצה לראות אם אני מגיע. שנייה, אני לא צוחק. מה הם עושים? לא, שים לי מזרח, משהו תוריד אותי. רמי. לא, תעיף את זה. אני נופל. לא, תוריד אותי. לא. 4X! Voices and voices, the tremor of calm, the feminine of this generation, my flesh rolls, staring at the truth till I'm blind. מה זה היה? My body is stupid, מה אתה מפגר? הוא התחיל לשאף אותי, הבן זונה. הוא בא לפנים. גלי. הוא השתיל עליי, הבן זונה! הוא גם חיתן עליי. למה עשי את זה?
בוקר טוב, אחי. בוקר טוב, אחי. מה, חזרת לילדות? כן. מה זה אופניים האלה? תגיד לי, מה אתה מפגר? החלטתי לרדת קצת בירידה, עם אופניים מגניבות כאלה, של האחיין שלי. אבל ירידה מסוכנת קצת, לא? לא יודע. נבדוק? הלב שלי מפרפר, אחי, אני לא יכול לדבר. אתה מראה לנו איך עושים את זה כמו ב-4X? לא, אני מראה לכם את האצבעות האחרונות שישארו לי כנראה מהנהיגה הזאת. ירידה מגניבה. 4X! די. אחי, עף לי הבשר מהגב. מי הבינו את זה? עוד פעם ראיתי את ישו. ממשיכים! 4X! מה שהכי חשוב זה לא להשתמש בברקסים וליהנות מהתעופה. את הציפור הכחולה שלנו. כתף! חוץ מכתף הכל בסדר. וואו! נוסיף עוד קצת גובה. שברתי את הרגל, זהו. וואו, שברתי את הרגל. לא, צריך לשים לך גבס. וואו, נראה, הנה, תזמיני אמבולנס. לא, נשבר לו רגל. אני מתקשר אותו שאת... מה קרה? תזמיני אמבולנס, קסטרפה! עד עכשיו חשבתי שאני יכול לעשות כל תרגיל בלי להיפצע, לא יודע למה, אפילו חשבתי את זה לעצמי. ואם אומרים אל תעשו בבית, אז אל תעשו את זה בבית, ולא בחוץ, ולא בשום מקום, במיוחד ציבורי. יש לי נוד. טיפה נשבר לו הרגל, כבר שם גבס. טיפה. אנחנו ניסנו יותר. אבל מה סוף סוף שהוא עשה משהו? מה החתימה הזאת? אני מקווה שהקטע יצא טוב, כן? יצא טוב? לא. כן, רואים איך הרגל מתעקמת? סמך,